שלום, אני אבי, ואנחנו הולכים לדבר על בלנדר. הסרטון הזה נשלח אליכם בעקבות בלנדר וובינר שקיימנו לא מזמן. ומה שנעשה כאן, אני אחזור על מה שלימדתי בעצם. אז בואו ונתחיל. דבר ראשון, איך אתם מורידים את התוכנה? הולכים לגוגל, כותבים בלנדר, מגיעים לאתר הרשמי של בלנדר, מגיעים להורדות, downloads, ופה בפנים יש לכם שתי גרסאות. הגרסה הזו, בלנדר 257 אינסטולר, מאפשרת לכם להתקין את הבלנדר במחשב, זה מה שאני ממליץ להוריד, והגרסה הזו זו גרסה ללא התקנה. תורידו את התוכנה, תתקינו. שלב הבא, אחרי שאתם מתקינים את התוכנה, אתם רואים את המסך הבא. הגדרה הראשונית שצריך לעשות זה הדבר הבא, הולכים לפייל, user preferences, הולכים לאינפוט, תוודאו שהכפתור הזה, emulate free button mouse, לחוץ. אם הוא לא לחוץ, אז לא תוכלו להסתובב בעולם. זה מין הגדרה שצריך לעשות, ו-save as default. אז יש לי כאן בעצם עולם תלת מימדי. הדבר הראשון שאתם צריכים לדעת בבלנדר זה איך אתם למעשה מסתובבים סביב מתקרבים. אז אם אני מחזיק Alt במקלדת ותוך כדי זה שאני מחזיק אני מושך בעכבר, אני יכול להסתובב בעולם התלת מימדי. אם אני מחזיק Control ו-Alt ביחד, זה זום, אני בעצם יכול להתקרב ולהתרחק. אם אני מחזיק Alt ו-Shift במקביל, אני יכול לעשות תנועה שנקראת Pen, שזה בעצם תנועת מצלמה. אז שוב, Alt, סיבוב, Control, Alt, Zoom, Alt, Shift, Pen, תנועה כזו. שלב הבא, בואו נתחיל להזיז דברים בתוך העולם. יש לי פה קובייה, ולקובייה יש שלושה צירים. הציר הכחול הוא ציר ה-Z, הציר הירוק הוא Y ואדום הוא X. אם אני מושך באחד מהם, הקובייה תזוז לפי הציר שאני בחרתי. אני יכול לעשות עוד דברים עם הקובייה. אני יכול לדוגמה לסובב אותה. אני מגיע לכאן, לוחץ בכפתור הזה, ואני פשוט בוחר את הציר שאני רוצה, ומסובב את הקובייה לפי הציר שבחרתי. והאפשרות האחרונה שגם מאוד שימושית זה כפתור הסקייל, שאני יכול באמצעותו לשנות את הגודל של הקובייה. לדוגמה, אם אני אקח את הקובייה ואני אסתכל עליה מכאן, אני אוכל לעשות מן הצורה כזו. הדבר הבא שנדבר עליו זה שכפול אובייקטים. זה נעשה בצורה פשוטה, בואו נחזור להזזה. אני בוחר את הקובייה, לוחץ על Shift ו-D, כלומר מחזיק Shift, לוחץ על D, ומזיז את העכבר למקום החדש שאני רוצה לקבל בו את הצורה. אם אני אעזוב את ה... אם אני אלחץ, אז הצורה תתקבע. אם אני אלחץ על Escape, היא בעצם תשב בדיוק במקום שבו הייתה הצורה המקורית, ואז אני פשוט אמשוך על אחד הצירים, וקיבלתי צורה חדשה. ובצורה כזו, אני יכול לשכפל צורות, להזיז, להשתמש בכל הכלים שהצגתי קודם, כדי לשנות גדלים. הדבר הבא שניגע בו זה איך בוחרים אובייקטים. בואו אני אקח את הצורה הזו, אני אשכפל אותה עוד הפעם, ועוד הפעם, אני פשוט לוחץ כמה פעמים על Shift D. לוחץ על Shift D, ומה שאני אעשה עכשיו זה הדבר הבא, אני אקח את הקובייה כדי לבחור אותה, בחירת קובייה, איך בוחרים, אני לוחץ עם הכפתור הימני על הצורה שאני רוצה, וזה בעצם בוחר אותה, ואז כמובן אני יכול להזיז אותה. אפשרות אחרת לבחור זה להחזיק Shift וללחוץ על כפתור ימני, ואז אני יכול לבחור כמה צורות. Shift כפתור ימני בוחר כמה צורות, לחיצה על A מבטל את בחירה. אם בחרתי נגיד שתי צורות ואני לוחץ על A, זה פשוט מבטל. אם לא בחרתי שום דבר ואני אלחץ על A, הוא פשוט יבחר הכל. בואו אני אראה לכם משהו מגניב שאתם יכולים לבנות בעזרת הכלים שהצגתי לכם. אז נעשה New. Control N זה אגב להתחיל מחדש. יש לי שוב את אותה קובייה. מה נבנה? בואו נבנה ארמון.
אז הדרך הטובה ביותר לבנות ארמון זה לחפש ארמון ולראות איך הוא נראה, אולי נבנה איזה מגדל או מבנה רומי. אז אני הולך לגוגל כמובן. חיפשתי Old Roman City, אני אבוא לתמונות. ובטח יהיה פה משהו שיהיה לי מעניין לבנות. נגיד נלך לדבר הזה, אני לא באמת אבנה אותו, אבל אני אראה לכם איזושהי טכניקה מעניינת ביותר. אוקיי, בואו ונתחיל, זה אמור להיות מעניין. אז אני מתחיל בזה שאני לוקח קוביה. שוב, אני לא בונה את הצורה לגמרי כמו שהיא, אני פשוט מדגים לכם את הכלים. אני עובד עם קיצורי מקלדת, אבל אתם יכולים לעבוד ככה ובאמת להקטין. אני עובד עם כפתור S, אני אלמד על זה במדרכים יותר מתקדמים. אז אני אגיע נגיד לצורה הזו. נסתכל עוד הפעם. נגיד יש לי משהו כזה. אני אקח את זה ואני אוסיף לו צורה. אני בא לעד. אני בא למש ואני בוחר את הצורה צילינדר. אני מקטין אותם, פשוט לוחץ על S, אני יכול להגדיל ולהקטין, אני אגלה לכם עכשיו את הטריק. אם אני לוחץ על S ו-Z, S ואחר כך Z, שנייה, לא סתם Z, S ואחר כך Z, אני יכול לשנות לפי ציר הזה, דגובה SX משנה לפי ציר ה-X, SY משנה לפי ה-Y, מי שככה בא לא יכול לנסות את זה אחר כך. אז בואו נראה איך זה ממוקם, אני אמקם את העמוד הזה כאן. אני אשתמש באלט כדי להסתכל איפה אני יושב בעולם, איפה אני בעצם נמצא. נגיד משהו כזה, אני אעריך את זה קצת, אגרום לזה להיות טיפה יותר רווה. נגיד זה נשמע לי בסדר. ויש פה מין צורה כזו, נגיד יש פה עוד איזשהו עיגול כזה, אני לא יודע אם אתם רואים את זה מפה. אז אני אעשה את זה בצורה הבאה, אני אוסיף קובייה, add mesh cube, אני אקח את הקובייה ואני אמקם אותה, יש כמובן דרכים הרבה יותר חכמות למקם אובייקטים, אבל זה השיעור הראשון שלכם אני מניח בבלנדר, אז זה בינתיים גם יעבוד די טוב. אתם בטח מנחשים כבר מה אני עושה, אני בעצם ממקם את העמודים, כרגע אני עובד עם העין, אנחנו בהמשך נלמד לעבוד עם כלים קצת יותר מדויקים. אני פשוט מסתובב ובודק את זה מכמה זוויות ופשוט מזיז עד שזה יישב כמו שצריך. נשמע לי בסדר. אני הולך ל-Shift D, הכפתור שאני אוהב, עושה Shift D, משכפל עוד אחד למעלה, מקטין אותו כדי ליצור איזשהו שוני. ותראו משהו מעניין, לוקח את זה, עושה לו Shift D ו... אני משנה אותו בצורה כזו, כלומר, אני משנה אותו בגובה, אבל הוא יותר רווה בעובי, ואז אני פשוט ממקם אותו נגיד או למעלה או למטה, נגיד ממקם אותו כאן. אני יכול להכין אפילו עוד אחד שהוא יהיה יותר קטן, נגיד עשיתי עוד עותק, הקטנתי אותו, אז קיבלתי עוד אחד. וקיבלתי איזשהו עמוד שמתחיל להיות די מעניין, זה דווקא בא לי להגדיל אותו. קיבלתי איזשהו עמוד מאוד מאוד מעניין. אני אשכפל את התקרה, Shift D, פשוט אשים אותה כאן, על הבסיס. נסתכל כאן, כמובן העמודים האלה קצת יותר ארוכים, ויש פה את הצורות האלה שאנחנו לא ניגע בהן עכשיו, אבל לצורך העניין אני כן אתן פה איזשהו עובי. נעשה שזה אולי יותר גדול. יש לנו את הצורה הזאת. אני אקח כאן, אני אעשה לו גם Shift D. הכל כמו שאתם רואים באותה הטכניקה. ואני אעשה פה איזושהי מדרגה אולי שתישב כאן בפנים. כלומר אני משתמש פשוט ב-Shift D ומדי פעם פשוט מזיז את הצורות.
עכשיו בואו נעשה משהו מעניין. בואו ניצור כמה עמודים. עמוד אחד זה נחמד, אבל בואו ניצור כמה עמודים. לדוגמה יש פה 4 עמודים. אז אני פשוט אבחר עם שיפט את כל החלקים של העמוד. בעצם בחרתי. אני אעשה שיפט B, ואני אזיז את זה פשוט לקצה השני של המסך. שוב, נשתמש בעין, נמקם את זה. ונעשה עוד 2 עמודים. אני אעשה אותם יותר קטנים. בעצם אני אשתמש בכלי הזה, ואני פשוט אצר אותם. זה קצת מעוות, יש דרכים לעשות את זה קצת יותר סימטרי, אבל זה גם יכול, זה גם יוצא נחמד לפי דעתי. אני אמקם אחד כאן. אני מקווה שהחלוקה שלי בסדר, אני אמקם עוד אחד כאן. וקיבלתי, אולי קצת לפה, וקיבלתי איזושהי צורה התחלתית מאוד מעניינת. וכמובן אני יכול ללכת ולפתח את זה. לדוגמה, אני רוצה שמפה יהיו מדרגות שירדות למטה, אז אני אקח פשוט הצורה הזאת, אני אשכפל אותה עם Shift D כמובן, ואתחיל להוריד אותה למטה. עוד פעם Shift D, עוד פעם למטה. אם אני ממש עצלן, אז אני אבחר את שתי הצורות ואני אעשה על שתיהן Shift D, אז בעצם עשיתי פה שכפול כפול, אומרים, ואני בונה כמה מדרגות במכה. וזה יכול אולי ללכת לכאן, יש לי פה איזשהו מישור. כלומר, אם נסתכל על זה, מתחיל להיווצר פה משהו לא רע בכלל. ניקח לדוגמה את כל האזור הזה, אנחנו נרחיב אותו, נשים אותו ככה. כלומר, אני מתחיל לבנות איזשהו מתחם, את זה גם נרחיב. לא, אהבתי את זה כשזה בלה דווקא. וואו, יצא ממש ממש חמוד. הדבר הזה, אני אתן לכם איזשהו פתרון, זה לא בדיוק, אבל זה יכול להיות מעניין. אנחנו ניצור איזושהי צורה. נעשה add mesh. אגב, כדאי לשחק עם כל האפשרויות. נעשה add mesh, נגיד נעשה צילינדר. נקטין אותו בגובה, נשים אותו איפשהו כאן. נעשה לו shift D. קצת נקטין בגובה ופשוט את העותק נגדיל. עוד פעם shift D. עותק נגדיל. אנחנו בונים מין צורה כזו שהיא די מורכבת. טוב, מתחיל להיות פה משהו מעניין. אולי ניתן להם איזשהו אל להשתחוות לו. נגיד נעשה משהו מין כזה דבר שיוצא מכאן. אתם כבר בטח מבינים לאן אני הולך. יושב פה משהו כזה. נגיד משהו כזה, יש פה, אפילו אני אקטין אותו, זה דווקא יעבוד יותר טוב אולי. ואני אושיב פה את האל שלהם. נעשה add mesh. מי שמכיר את בלנדר אז הוא יודע שהצורה שמסמלת את בלנדר זה הקוף. הקוף קוראים סוזן, בעצם זו קופה. נסובב את זה, נמקם, אני מזכיר כלי הסיבוב שלמדתם. נמקם את הקוף, נקטין אותו עוד טיפה. נפנה אותו לאיזשהו כיוון. וקיבלנו סצנה מאוד מאוד חביבה. מה אני הייתי רוצה שתעשו? תבנו סצנה כזאת משלכם. עם כל העקרונות שהצגתי, תבנו איזשהו מבנה רומאי שיכול להיות מעניין. ותשתלו את זה פשוט לפייסבוק שלנו. אני אשלח לכם קישור לדף הפייסבוק. ולפי התוצאות אנחנו הולכים לעשות עוד מפגש קצת יותר מתקדם. אז ביי בינתיים, ואני מצפה לראות עבודות. ביי ביי.